חברים, רק התחלנו את שנת 2024 וכבר אני רואה שינוי בפירות. פעם הייתי אוכל פירות, זה היה במקום לשתות. גם אמא שלי הייתה אוכלת מלא פירות, כמעט ולא שותה. היום אתה אוכל פירות נהיה צמא. כאילו הם שינו משהו בפירות, אני לא יודע מה עובר על הפירות היום. איכות הפירות ממש ממש ירודה, וזה פשוט גורם לנו להזדקנות מואצת ולכל מיני מחלות. פשוט בגלל שאנחנו נאלצים להרעיל את עצמנו ולשתות מים עם כלורידים וכל מיני כימיקלים וכל מיני דברים כאלו. חייבים לעבור למצב שמגדלים את העצים בעצמנו ונותנים להם לגדול מהגשם ומדשנים אותם בקליפות של הפירות שלהם ושמים להם אבנים כמינרלים, אבני חן וכל מיני דברים כאלו כדי להעשיר את הקרקע באופן טבעי. אסור לנו להביא עוד ילדים לעולם באופן שיגרום לצפיפות אוכלוסין, ופשוט מאוד נהיה תלויים בחקלאים שיביאו לנו פירות. אסור לנו שזה יקרה. עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. אל תשכחו לתת לייק, זה עוזר לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את הסרטונים. דרך חיים, ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב ומשמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית עם יותר מטוב.